אני זכיתי! אני זכיתי! ערב טוב לך, את מושלמת, לחש להיות כמוך חולמת, אני בחור פנוי אוקיי, זה סניף כרמיאל, תודה רבה. קחו אותי לחדרי בבקשה. מה זה? מה זה החדר הקטן הזה? מה זה הווילונות המכוערים האלה? מה זה הכיסא הזה? אלוהים ישמור. אוקיי, טוב, מה לעשות? זה מה יש בינתיים. אני רוצה מחשב חדש, כיסא חדש, וילונות חדשים, כן, כמו זאת של המנכ"לית, של אסתי. טוב, מה הולך פה? מי זה דני? אמרו לי שיש פה איזה דני? דני! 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 כן, כן, אתה, בוא. דני, בוא. דני! בוא. דני, בוא. שלום דני, אני סימה, מנהלת הסניף החדשה, נעים מאוד, מה שלומך? יופי, טוב דני, תקשיב, אתה רושם? אני רוצה מחשב חדש, פנטיום 8 עם ווינדוס 77, אני רוצה תוכנת שליטה והשתלטות על כל מחשבים של כל באי הסניף, על כל העובדים ועל כל הדלפקים, אני רוצה טלפון חכם חדש, ענק, עם מיליון זיכרונות, ואני רוצה שהאוטלוק שלי מלפני 23 שנה, כל הזיכרונות שלו, כל ההודעות, יהיו במחשב הזה, הבנת? אוקיי, כן דני, אמרת משהו? אוקיי, נו, מה אתה אומר פה? לא עשית לי את כל זה? טוב, אני עסוקה, אל תפריע לי, ביי, להתראות לדבר אחר כך. מה לעשות? אוקיי, קדימה. מה קורה? כן, איפה הטלפון שלי? שכחתי אותו במקום אחר, לא חשוב, הוא לא דאג לי לטלפון. הלו, טל, תכיני לי בבקשה שתייה. כן, 2 שחור, 2 נס, מה? 2 נס קפה, כן, 1 מים, 2 שחור, 2 נס קפה, 1 מים, 2 תצמחי, דיאט קולה ומיץ אשכוליות, ותקשרי אותי לארנון, תודה. הלו, כן, מה, ארנון? שלום, אני רוצה שתזמין לי לראות חדש, וילונות חדשים, כמו למנכ"לית, תמונות יפות, כיסא מנהל חדש, מה זה הכיסא האחורי כזה? מפתח מאסטר לכל החדרים, מה? אוקיי, תנעל את כל הטלפונים לשיחות חוץ, תשתול לי בגינה המון סחלבים, בכל מיני צבעים, תדאג שהמנקה תגיע בכל יום בשעה 12:45, ושתחליף את החומר ניקוי לריח סחלבים, מה זה הריח הזה? תודה, ביי. טל, הלו, את שומעת אותי? תכיני לי שתייה בבקשה, תודה, 2 שחור, 2 נס, 1 מים, 2 תצמחים, תודה. הלו, מה זה? מה כן? הלו, דני, תקשיב, יש כאן קטסטרופה, אני לא יכולה ככה. תגיע לכאן, מה? הלו, דני, אתה שומע אותי? הלו. הטלפונים האלה, ביקשתי שיחליפו אותם. מה יעשו? טוב, אין לראות. טוב, דני, תקשיב, לא חשוב, בסדר, תקשיב. אני לא יודעת מה קורה כאן, אני לא רואה את הדלפק הקדמי, אני לא יודעת כמה ממתינים עכשיו, אני לא רואה את ההודעות באוטלוק שלי, ואני תחליף את המחשב הזה. מה? לא הכנסתי סיסמה וזה? בסדר, אוקיי. בסדר, מה? למה? מה עם הטלפון? נעלת את כל הטלפונים? טוב, תודה. טוב, בסדר, דבר אחד, דני, אני עסוקה, תודה, ביי. טל, תכיני לי בבקשה שתייה. מה? 1 שחור, 1 נס קפה, 1 מים, 2 תצמחים, תודה, ביי. הלו, טל, תקשרי אותי לחיה. אני לא יודע, הסניף הזה, איך הוא עובד? הלו, חיה, בוקר טוב, מה נשמע? כמה קהל יש בקניון? יש קהל בקניון? תגיד, למה יש קהל בקניון? תעקבי אותם בכניסה לקניון, ושילכו לתת שופינג. כן, יש עכשיו מבצעים של סוף העונה, שלא ייכנסו לסניף. כן, תדאגי לזה. טוב, ביי, אני עסוקה עכשיו, ביי. הלו, ניצה, תקשיבי לי עכשיו. לא, אני יודעת, תקשיבי לי. איפה החוקרים? למה הם בשטח? תתקשרי לג'מאל ותבקשי שיצלם את עצמו וישלח אליי באוטלוק ושיחייך. מה? ניצה, מי הדפיס כרטיס בזמן? מי לא הדפיס כרטיס בזמן? מי יצא בתפקיד? מי יצא שעות נוספות? מי בחופש? מי חולה? מי בריא? מי הגיע לא מאופרת? מה? הלו? יאללה, אני לא שומעת כלום. למה אני לא שומעת אותך? טוב, לא חשוב. הלו, אסתי, אסתר דומיניסיני, מה שלומך?
טוב, אסתי, תקשיבי, אני רוצה סניף חדש, אני רוצה מבנה חדש. זה קטסטרופה, זה בלתי אפשרי. הכל פה מוצף במים. כן, אני רוצה חדש. רוצה! מה זאת אומרת מתי? עכשיו! אני רוצה עכשיו סניף חדש. בסדר, אני אדבר עם מורנו ובז'ה. בסדר, ביי, תודה, ביי, להתראות. טל, תכיני לי בבקשה שתייה. כן, 1 שחור, 1 נס-קפה, 1 מים, 2 תצמחים, תודה. לא, בלי אשכוליות, תודה, לא דיאט קולה. נו, טל, ביי, ביי. הלו, סטלה, סטלה, בוא אלינו אווירון, קח אותנו מרום. תגידי מרום, מה עם מרום? הגיעו העסקים? החזירו את העסקים? מה, הוא לא הגיע? הוא לא הגיע בזמן? טוב, אני מדברת עם ארנון. ביי, להתראות. הלו. בז'ה, בדיוק אותך חיפשתי. אני לא יכולה יותר. הכל פה מוצף במים. מה? מה זאת אומרת? בטח שאני מטריה. תגידי, זה פתרון? סטלה לא יודעת לשחות, לאיריס אין תעודת מציל, ויקי שוחה פרפר וזה כל הזמן משפריץ מים. הצילו! בז'ה, הצילו! הוא לא שומע אותי, ניתק השיחה, חבל. טוב, בוא נדבר איתך. הלו, דני, מה קורה עם המחשבים החדשים? למה הלפטופ שלי לא מעודכן באמולציה? למה המחשב כף שלי לא מעביר מיילים? למה אתה פורש לפנסיה? הוא עוזב אותנו כך לבד, מי יעזור לנו ויציל אותנו? מי? הצילו. ארנון, תשיג לי את המפתח של הקניון, המפתח של העירייה והמפתח של העיר כרמיאל. וחוץ מזה אתה מפוטר. לא יכול להיות שרק עליי ירדת במסיבת פורים. טל, תכיני לי בבקשה שתייה. ביי. תודה רבה.